היי hey, גל, את מככבת היום באינסטה בייב והתחלת בקריירת משחק. איך את מתאקלמת בתחום הזה? אני מאוד מאוד אוהבת תחום המשחק. מגיל קטן אני עושה פרסומות כזה, ואני שמחה שאתה עושה את אינסטה בייב השנה, ועשיתי תפקיד עורך בסדרה אילת של ערוץ הילדים. אני מקווה להמשיך ולעבוד בזה כמה שיותר. מה זה אומר להיות כוכב רשת בימינו? ואני לא כזה אוהבת שאומרים לי כוכבת רשת, כי התחלתי מהטלוויזיה והתחלתי מהדוגמנות עוד מגיל צעיר. כוכב רשת זה משהו שנראה לי נורא קל להדביק לבן אדם, אבל כן, הרשת היא מאוד מאוד משמעותית, והיא מאוד מאוד עוזרת, והיא מאוד מאוד גם חשובה וכיפית בעיניי. זה מגניב, אני אוהבת את הכוכבות רשת, אבל אני חושבת שיש לי עוד כמה טייטלים לא פחות מרשימים מזה. את מרגישה שאת מובילת דעת קהל? אני מעדיפה שיגידו לי מובילת דעת קהל מאשר כוכבת רשת. כי מה שאנחנו עושים, באמת אנשים לוקחים אותו כדוגמה. אני חושבת שמה שאני עושה זה משהו שחונכתי עליו, זה משהו שהוא בסדר, זה משהו שהוא טוב, זה משהו שהייתי רוצה שילדים יראו כדוגמה. גם אם זה תמונה בבגד ים, לתת לבנות להרגיש שלמות עם עצמן, לאהוב את עצמן. יש כאן בנות מלאות שכאילו לא נעים להן. אני מגיבה לבנות האלה ספציפית אישית בפרטי ואומרת להן כאילו, כל אחד שתעשה מה שהיא רוצה ומה שנוח לה. גם אני הייתי ילדה מלאונת וחמולה וקטנטנה, ואנחנו לא בית של אנשים רזים. אבל אני עובדת מאוד מאוד קשה, ואני אוהבת לאכול בריא, ואני נהנית מזה. אז אם את רוצה גם נהנות, אז תצטרפי, ובואי, נלך ונעשה כושר ביחד. ואם לא, אז את גם לא חייבת להגיב. אל תגרמי לי להרגיש רע על זה שאני אוהבת את הגוף שלי. וגם אני לא תמיד אוהבת את הגוף שלי. כמה שעות ביום את מקדישה לאינסטגרם? נראה לי שבעיקר בלילה, לפני שאני הולך לישון כזה עושה סקירה של כל היום. כאילו הטלפון תמיד עליי ואני הבן אדם הכי לא זמין בעולם ואני הכי לא מחוברת בארץ. שולחים לי הודעות, מתקשרים אליי, אני לא עונה אף פעם. למרות שאני יכולה לשבת על סרטונים של סליים ולראות אותם 3 שעות, כאילו רק לדפדף בעמודים האלה. יש קו אדום מבחינתך בהעלאת תכנים? ככל שהשנים עוברות, אז הקו הזה מתחיל להתשתש. פשוט כי אנחנו גדלים, כאילו אם פעם אמרתי לעצמי בחיים אני לא יודעת תמונה עם בגד ים. כל הקיר שלי בגדי ים. בחיים אני לא אעשה תמונה עם טוסיק, יש טוסיק. בחיים אני לא אעלה תמונה מהמכון עם חזייה, כאילו עם הטופ. כשיהיה לי חבר נגיד, אז פחות הקטע שלי כרגע. זה תמונות של מתנשקים כזה, של נמרחים אחד על השני, זה פחות הקטע שלי. אבל יכול להיות שיהיה לי חבר ואני כל כך מאוהבת בו שלא יהיה לי אכפת. את לא חושבת אני אעלה תמונה כדי לצבור יותר עוקבים? אני יכולה להגיד לך שעל תמונות סלפי שלי יש הרבה יותר לייקים מתמונות עם בקיני. שמע כאילו מוזר, מה, איך בקיני? לא תמיד בקיני עובד, לא תמיד חולצת בטן עובדת, לא תמיד נכנס קצר עובד, כמו שהרבה בנות כן חושבות. יש המון כוכבות רשת שעשו קריירה על הגוף שלהן, ואני לא מזלזלת, חלילה, אני עובדת מאוד מאוד קשה במכון, בשביל שיהיה לי גוף כזה. ואם אני אוהבת אותו ואני רוצה לחלוק אותו, אז אני חולקת אותו עם האנשים שלי, עם העוקבים שלי, ומי שלא רוצה לעקוב, שלא מתאים לו, שלא יעקוב. מה התגובות הכי מוזרות שאת מקבלת? אני מקבלת הרבה הודעות מילדים קטנים כאלה. לפעמים גם תמונות לא נעימות, אבל שולחים כזה הודעות, יואו, מה הייתי עושה לך, איזה יפה את זה? שאני באינסטגרם אני מגיבה להם, פתאום אני רואה תגובות מלמטה, הום ומכוערת, כאילו, דברים מזעזעים, ואני מגיבה לאנשים האלה, כאילו, לא אכפת לי, אני לא נותנת לזה מקום בכלל. כמובן שאם זה יהיה כללות נוראיות, אני אמחק. אבל אני באמת, כאילו, ירשמו לי מטומטמת, סתומה, בלונדינית, אני עושה כאילו לייק, עושה להם לב. היית יוצאת עם מישהו שמתחיל איתך באינסטגרם? מתחילים איתי באינסטגרם, אבל זה כאילו ילדים בני 12. אני לא חושבת שגבר רציני באמת התחיל איתי ושיצא מזה משהו. ואני התחלתי עם מישהו. ראיתי אותו, ועשיתי לו פולו באינסטגרם, ואז שלחתי לו הודעה, ואז זהו. מה הגבר האידיאלי בשבילך? אני יכולה לצאת גם עם בלונדינים, ואני יכולה גם, אני מאוד מאוד אוהבת שחומים, מאוד מאוד אוהבת שחומים. אין לי משהו ספציפי, אני חושבת שזה יותר איך שבן אדם מדבר, איך שבן אדם משיג את עצמו לאנשים בחוץ. שחומים כאלה עם עיניים בהירות, זה ממש הקטע שלי. מה השאיפה המקצועית הכי גדולה שלך? חיה באילוש, כן? ככה. אז אני חוזרת מאליי, מהשקה של סרט, בכיכובי, סרט שאני תפקיד ראשי. חוזרת שם על השטיח אדום, בגדים וזה, עושה שלום לכולם, היי כזה. חוזרת לארץ במטוס, נוסעת מהשדה הביתה, ורואה אותי באלון כזה. פותחת טלוויזיה, אני בפרסומת. חשוב לך הערכה ולא הפרסום שנלווה. יש הרבה שהקטע שלהם זה אני רוצה להיות מפורסם. אני יכולה להגיד לך שאני חווה את זה מגיל 14. אני באמת לא יודעת מה זה ללכת למסיבה, ללכת בקניון בלי שכאילו יעצרו אותי. אני באמת לא זוכרת את זה. וזה כיף לי. לא רציתי שזה מה שיהיה. שהלכתי מלכתחילה ועשיתי תוכניות, אז לא חשבתי שזה כאילו יהיה מהמקום הזה. אני התחלתי בתוכנית בערוץ הילדים. הבום של זה היה שלא ידענו מה לעשות עם זה. אמרתי לעצמי, וואו, כאילו, לפעמים הימים שלא האמנתי, באמת לא האמנתי, עד היום אני לפעמים אומרת.